מה זה? שמה זה? כן, יש בזה כמה דברים. אני רואה שיש פה באמת כמה דברים שכתובים פה שמוזכרים באמת, שהעניין הזה שאליעזר בדק אותה בכמה דברים. מה זה היה הבדיקה שהוא אמר לו, שהוא אמר לו, תשקיע אותי קצת מעט מים, וזה, קצת תתן לו מים, אז בסדר, הכל בסדר. אז הוא רצה לראות גם את העניין של החסד, גם את העניין של הצניעות, ראה הרבה דברים דרך זה. בוא נסתכל, נחפש פה משהו שקשור למה שכבר דיברנו, בוא נראה. יפה שירתם של עבדי אבות, אמרנו מתורתם של בנים. זה כתוב בראשית רבה. בראשית רבה כתוב ככה, אמר רבי אחא, יפה שירתם של עבדי אבות מתורתם של בנים, שהרי פרשת אליעזר שניים ושלושה דפים הם, אמרה ושונה, ושרץ מגופי תורה, ואין דמו מטמא כבשרו אלא מריבוי המקרא. רבי שמעון בן יוחאי אומר טמא הטמא, רבי אליעזר ורבי יוסי אומר זה וזה. כלומר, בראשית רבה מוזכר באמת איך אנחנו לומדים דיני תורה בסך הכל מחיבורים, מאוספות של אותיות. זאת אומרת, שהתורה חוסכת חוסכת ב... כשהיא רוצה ללמד אותנו משהו, היא חוסכת במילים. היא לא מרבה במילים. היא חוסכת במילים, ואילו כאן, אתה רואה שהתורה מעריכה בסיפורו של אליעזר עבד אברהם פעמיים. גם מה שקרה לו, וגם מה שהוא סיפר בבית לבן. הוא לוקח את זה דוגמה, בראשית רבה כתוב, ובפרשת שרצים כתוב, וזה לכם הטמא. אז רבי שמעון בר יוחאי אומר שזה כתוב, וזה לכם הטמא, שכתוב עם ה', שלא כתוב, וזה לכם טמא, אלא הטמא, בא לרבות שדמו של שרץ מטמא כבשרו. כן? שהדם של השרץ מטמא כבשר, זה אותו שיעור. ורבי יוסי לומד, רבי אלעזר ברבי יוסי אומר, שכתוב וזה לכם אתה, וזה כתוב זה לכם אתה, וכתוב וזה, אז זה ו. כלומר, רבי אלעזר ברבי יוסי אומר את הוו, מהאיתור של הוו לומדים שדמו של השרץ מטמא כבשרו, ורבי שמעון בר יוחאי אומר, שזה מאות ה', על לכם הטמא, ולא כתוב טמא. טוב, אז זה לשון המדרש. והמדרש טמא, אתה רואה שהתורה על דבר כזה עקרוני של עניין טומאה וטהרה, לומדים מאיתור של אות. ואילו אתה רואה שהתורה חוסכת, התורה חוסכת באותיות, נו מה? ואם זה, אתה רואה שהתורה פה מעריכה ומעריכה, מספרת סיפור, כולו זה סיפור כאילו, אתה אומר, וואלה, הוא אמר לה, תביא לי, מה אם הוא ראה שזאת... לא שמענו כאלה סיפורי שידוכים ארוכים, זה לא סיפורי מעשיות, אז מה העניין פה? בוא נראה מה אומר פה בעל המאור ושמש על הפרשה. בוא נראה, אני עוד לא קראתי את זה, אבל נלמד את זה ביחד. ויש לדקדק, עמי קורא המדרש תורתם של בנים. למה כתוב, יפה שירתם של עבדי אבות מתורתם של בנים? למה הוא קורא לזה תורתם של בנים? על תורת השם היא או תורת משה. כמו שכתוב, זכרו תורת משה עבדי. גם יש לדקדק, יש מלא הלכות. מלא הלכות, גם הלכות שבת, שאפילו לא מוזכרות אפילו ברמז, שאנחנו רק לומדים אותן. כמו שאומרת הגמרא במסכת חגיגה, הלכות שבת חגיגות ומעילות כהררים התלויים בשערה. זה אפילו רמז כזה אין. אז למה דווקא הוא מביא פה את הדוגמה של השרץ? יש הלכות שבת למשל שלומדים, אפילו בלי אותיות, רק מהקשים, שאפילו אותיות אין. התורה סומכת אליך שתלמד את כל ההלכות האלה. אז למה הביא דווקא את הדוגמה של השרץ? ואני אראה בזה על פי דעתא בגמרא מסכת מעילה פרק ד'. מה שאלו את רבי יוחאי, רבי שמעון בן יוחאי, פעם אחת גזרה המלכות גזירה, שלחו לרבי שמעון בן יוחאי וכולי, כשהיו מלכים בדרך, דם שרץ שיהיה תמיד תמו, מטמא כבשרו מנהלן, וככה אמרו לזה, והם אמרו את הלימוד שאמרנו, וזה לכם הטמא וכולי. יצא לקראתם בר תלמיון, אמר, אצנוכם שאבוא עמכם, כלומר, רוצה שאני אעזור לכם? בחר רבי שמעון בן יוחאי ואמר, שפרה של בית אבא נזדמן למלאך 3 פעמים, ואני אפילו פעם אחת לא. אלא יבוא הנס מכל מקום. בר תלמיון זה סוג של שד שהתגלה אליו. הוא אומר,
שפחה של בית אבא, אתה רואה שפחה של בית אבא? אגר. אגר התגלה על המלאך כמה פעמים? 3 פעמים התגלה על המלאך. ואני, מי מתגלה אליי? מה השפחה של בית אבא? אגר, שאתה שרה כל שפחה של איזה שרה, 3 פעמים התגלה אליה המלאך, ואני מי מתגלה אליי? אמר, טוב, העיקר שיבוא הנס, העיקר שיהיה פה נס. וכתוב במדרש של הפסוק, ישלח מלאכו שנזדמן אליעזר 2 מלאכים. אחד להוציא את רבקה, אין? אחד להוציא את רבקה ואחד שיציל אותו מבטואל. נמצא שיפה קורא של אליעזר יותר מתנאים הנ"ל. הוא מסביר פה שלא עמדה להם הזכות אפילו שבא להם רק תלמיון, השד הזה. וכל אחד אמר ממה הוא לומד, הסביר שם, מרב הגיע, ממה לומדים שדם השרץ מטמא כבשרו. ולכן אמר המדרש, לשון המדרש יפה, יפה סירתן של עבדי אבות, היינו בזה יפה סירתן וכורתן, שנזדמנו למהלכים מתורתם של בנים דייקה. כלומר, שאפילו תורתו של רבי שמעון לא סייעה בידו, שיתגלה לו מלאך ולא שד. רבי שמעון ורבי אלעזר ורבי יוסי, שהם בעצמם חיצו את הדרש העניין של דם השרץ. ואילו רבי אליעזר, עבד אברהם, שכתוב 2 ו-3 דברים שהוא נזדמנו לו מלאכים ממש. אז פה הוא אומר את זה בדרך רמז, שכבר אתה רואה שאצל אליעזר מלאכים מתגלים, ולכן הוא ראוי היה שיכתבו עליו את כל הפרשה. ואילו אותו עושה רבי שמעון ברכה, שהוא לומד, שהוא ורבי אלעזר ורבי יוסי לומדים, אבל שדם השרץ מטמא כבשרו, אבל מה שהתגלה להם זה רק שט. כי אפילו תורה שלהם לא עזרה להם באמת במדרגה הזאת שהתגלה להם מלאך ולא שד. לכן יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. אז זה הוא מסביר למה אליעזר עבד אברהם זכה ולמה הם לא זכו. אבל איך זה יכול להיות שזה יהיה דבר כזה? מה הקשר לשרץ? יש בזה עוד עניין יפה. הרב יכול להגיע אם הרב רוצה כבר.